אתה לא בהכרח צריך להיות מוזיקאי בשביל להשתלב בתעשיית המוזיקה. היום, בלימודי סאונד, אפשר לרכוש מקצוע לחיים, להשתלב בתעשייה ולהשפיע על המוזיקה. בוגר יכול למצוא את עצמו עובד או באולפן הקלטות מסחרי, או באולפן הקלטות ביתי, או באולפן פוסט פרודקשן, או בהגברת מופעים. פוסט פרודקשן זה כל הנושא של עשיית סאונד לתמונה. הנחת אפקטים, הקלטת קריינות, וויס אובר, עריכות מוזיקה. כיתות קטנות של עד 15 סטודנטים מאפשרות לך לתת יחס אישי לכל סטודנט וסטודנט. הרצון לדחוף ולשלב את הסטודנטים והבוגרים שלנו בתעשייה ולהתנסות מעשית קודמת לפועל מבחינתנו. היום אני אחד מטכנאי הבית באולפני קיצ'ה, מקליט ומקסס, עובד גם כפרילנסר, עובד גם פה במכללה. התלמידים זוכים להתנסות ולהפעיל ציוד לא רק בזמן הפרויקטים, אלא גם במהלך השיעורים, כך שהעבודה היא בעיקר מעשית ומענה. בנוסף לתרגילים המעשיים שאנחנו עושים בכיתה, אנחנו גם מאפשרים לסטודנטים לבוא מחוץ לשעות הלימוד, לתרגל, מה שנקרא פלייטיים. 20 שנות ניסיון, מאות בוגרים, הנתונים מדברים בעד עצמם.